ועכשיו לא רק בני האדם מתחפשים, אלא גם החיות בטבע, ואני לא מדברת עליך, אבירן. הזמנו לפה את המומחה לענייני חיות, ציון יסמין. מה הבאת איתך היום, ציון? טוב, אז קודם כל פורים שמח. יודעים שבני אדם מתחפשים פעם בשנה, כל אחד למשהו מפנטז ומפנטזת שהיו רוצים להיות. אצל בעלי חיים, כל השנה, כל יום, כל החיים הם מחופשים. אצלהם זה כקטע של הישרדות, שכולל הכל, גם חיזור. ואנחנו נפגוש שני חבר'ה מעניינים, אורחים לא מהארץ. שימו לב לדוגמה למיני ג'ונגל הזה שיש כאן לפנינו. במיני ג'ונגל הזה, האם מסתתר בעל חיים או לא מסתתר בעל חיים? תסתכלו דקה, תנסו ככה, תעמצו קצת את העיניים, תנסו לראות האם מסתתר כאן חבר, לא קרוב. לא, אני לא רואה. מה זה, זוחל אולי? דרך אגב, הבועות זה מתנה מאוד. אתם תבדקו. מתח. פתאום יתפוס. מה זה שם? לא יודע, אבל אני מקווה שזה יתעלה עלייך עוד מעט. תודה. מקסים. שימו לב מה זוכר כאן על השיח. שימו לב. אני פשוט אוחז בקצה. וואו. שימו לב מה נמצא כאן על המיני ג'ונגל הזה. אני פשוט אוחז בקצה זנבו כדי שלא יענם כאן באולפן. אבל זהו נחש דשא ירוק, נחש דשא אפריקאי, שחי באמת באפריקה. והייחוד שלו זה הצבע. הצבע הירוק בוהק, הוא חי באזורים של שיחים נמוכים ואזורי דשא, וכפי שאנחנו רואים, הצבע של הנחש מתמזג עם הצבע של האזור שהוא חי. זה בעצם נקרא תחפושת הסוואה. ממש נראה כמו ענף. ממש נראה, גם כשהוא נתלה בין הענפים באמת, הוא מגלגל את השליש האחורי של הגוף שלו. קצת דומה לך, אליון. נכון, גם אני. האמת היא בריסים והפפיים. וזאת בעצם למעשה תחפושת של הסוואה. אגב, הוא מופיע בכל מגוון בעלי החיים, מחרקים וכלה בזוחלים או יונקים גדולים. הוא לא נעלם לנו? לא, לא, הוא לא. לא, הנה. בחלקו נעלם, אבל ברגע שהוא יורד פה, לא, רק לא לאוכל. בוא, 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 בתיארון. שברגע שהוא לא נמצא כבר במקום המחייה הטבעי שלו, הוא בולט. אגב, הנחש הזה ידיד טוב לאדם, הוא ניזון מחרקים. תשחרר את הבמבה. בוא, הנה חברים שלך, נחשים. לא, זה לא בגלל שימה. יותר מדי סוכר. עד כאן לגבי תחפושת הסוואה, אנחנו כבר עוברים... זה לא מתאים שמה? אנחנו כבר עוברים לתחפושת אחרת, מיד יראה אותה. רגע, גם זה יסתבש שם, אם אני אשים? זה אוי, מסכן, מה הוללתם ליצור האומלל? רק מיד נחזיר אותו. וגם את זה נוציא רגע. ולעומת תחפושת ההסוואה... בואו נראה, זה ה... זה כבר תחפושת מפחידה. מה אתה מולך להוציא עם השק? משהו מפחיד, זה בשבילך. אתה שלא קרוב. לא, לא, גם נוכל להגיע גם אליי. לא, תודה, לא תודה. תשימי אותו על הצוואר. מה שזה לא יהיה פה. אם זה קופץ בה, אני מוכנה. מה? אנחנו בחריגת זמן, הבנתי? אנחנו נמהר. זה כדי שזה לא יברח, החיות פה. בדיוק. נסתלך פה רגע. טם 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 טם. זהו, אני ממש הולכת לשים את זה על הצוואר. זהו, ומה שאנחנו רואים כאן זה ההפך מתחפושת הסוואה. זאת תחפושת אזהרה או צבעי אזהרה שבאים לומר לבעלי חיים טורפים, שימו לב, אני בולט. עזוב את האוכל, חבר'ה, באמת. בואו תוכלו לדוריטוס. אני בולט, אני בצבעים בולטים. בצבעים בולטים. ולמעשה אני לא פוחד. אגב, הנחש הזה, תחזיק אותו. אגב, הנחש הזה, לא רק שיש לו צבעי אזהרה, הוא לא ארסי, לא רק שיש לו צבעי אזהרה, אלא שבארץ המוצא שלו במקסיקו, הוא מתחזה לנחש שנראה אותו דבר, שהנחש השני הוא נחש ארסי. אין לנו זמן, וכבר מקריא את השכל. לחתוך את הכל.
אז הצוות שלנו יצא לראות אתכם בתחפושות, רק הפעם תחפושות טיפה יותר אנושיות, או בדיוק להפך ממש לא אנושיות, וכמו שבנות מתחפשות היום, אני לא בטוח שאפשר לקרוא לזה בכלל תחפושות. בואו נראה או נצנזר, כי לפעמים הוא רק תירוץ החומה מוטה. אנחנו פה בקרן מעל אדומים, רצינו לשמוע מה יש לכם להגיד על פורים. למה את מתחפשת? לקליאופטרה. עם חברה הדרדסים. לבת הים. לערפד. למלאך. אני כבר הפסקתי להתחפש. דבורה. לשפית. לבילבי. לי, אם אתם מכירים את התוכנית ארץ נהדרת, יש שם דמות שעושה השחקנית שני כהן, היא עושה את היקשת ליבליך, אז אליה אני מתחפשת. אני לפיראט. טובה דפיה. יפנית. חתולה שחורה. אני מתחפשת לדעת את קולה. אני לסינית. חתולה. פנקיסט. נערת הוואי. מיקי מאוס. רגדני ג'אז. אני מתחפשת לפיראט. אני לפנקיסט. לשלד. שלד. לקלה. סמדר מ... ממאסטר שף. סמדי בומבה? כן. אני לחיפושי. אני לשד. אני לקלה. אבטן. יש פה איתנו מישהי מאוד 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 יפה. שלום. שלום. אתן כילדות מעדיפות תחפושות קנויות או תפורות בבית? קנויות. בבית. שקונים בחנויות. תחפושת שאני מכינה. מכינה. לא משנה לי. תחפושת שאחותי מכינה לי. אני מכינה את זה לבד בבית, אבל אני קונה כמה, כאילו, אביזרים קטנים. תחפושת מהחנות. תחפושת מהחנות. מוכנה. מוכנה. קנויה? קנויה. עדיף שפעם היו מכינים בבית, לא היה כל הדברים האלה. בבית קובוי, היה מרכת אסתר, אז היה כל הדברים האלה. מה את הכי אוהבת בפורים? את המסיבות. להתחפש. להתחפש. אני אוהב את הבלגן, את הרעש, המון אוזני המן לאכול. ומה אתם הכי אוהבים בחג? לפוצץ נפצים. זה דבר. שכולם מתחפשים ושמביאים משלוחי מנות. אני אוהבת שמביאים משלוחי מנות. אותו דבר. לפוצץ נפצים. להתחפש. אני אוהבת את ההתרגשות של הילדות שלי. רעשנים ואוזני המן. אני אוהבת הכי אוזני המן. את החופש. אתה רוצה להשאיר לנו שיר לכבוד פורים? פורים, חג פורים. חג גדול הילדים. אני עושה חותרה שלי. שירים. אבן הרישה, רש רש רש. אבן הרישה, רש רש רש. אבן הרישה, רס רס רס, אבן הרישה, רס רס רס, אבן הרישה, רס רס רס, ברשנים, חג פורים שמח!